מה את עושה? מה יש לעשות בקור הזה ובגשם הזה? פשוט ממשיכה לעבוד, אני אורזת, אבל תראה איזה סט ופה עשיתי, תראה את זה. וואו. זה שני חלקים, כן. אוקיי? אני אורזת את זה עם נייר משי. ראית את זה פה, את התחרות? רגע. נתמקד על התחרה. איזה אומנות, כל הכבוד. באמת. ואמרת, לא צריך נייר משי. שיראה יפה בקופסה עם החלום. זה אחד. תראה את הנעליים. עם תחרה בדיוק, בסרט. שושנת סבון, כרגיל, שזה לא בדיוק סבון, זה יותר נקרישות. סרט לראש. ומגבת כזאתי. וואו. איזה יופי. הכל מותאם. כן. זה ככה. כן. ממש כל הכבוד. יש כבוד. והנה המוצר מוגמר. טאדאן!